משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. היא לא דומה לאף אחת אחרת, לאף אחת שעוברת ברחוב. היא משונה כשהיא מדברת, קולה עושה לי משהו קרוב. היא לא רואה, אני כאן כל הלילה עומד בצד ומסתכל. שש עשרה אביבים מלאו לבת ראש הכפר, שתי עיניה כוכבים ושרה מפוזר. היא יפה על גופה, רק כותונת מבד, ועדי על צוואר שהיא הכינה לבד. יצאתי לנישואים במקסיקו, ליד הים. חיבקתי אותה חזק חזק, ושאלתי אותה אם רוצה להתחתן איתי. היינו במקסיקו, ולקחנו חדר באיזה מקום חדש שהגענו אליו. כאילו עברנו, לא משנה, עברנו חדר. וזהו, וכזה הגענו לחדר, התחבקנו, והיה רגע כזה מאוד חם, אוהב, וזהו. אז ראם שאל אותי אם אני רוצה להתחתן איתו. שוקולד. סטייק. נלך על סטייק, זה קלאסי. 3, 4? משהו כזה. 27? 6? בטן גב. שאיבת שומן? שאיבת שומן? משהו שיהיה גם טיפולי וגם באוריינטציה חברתית. משהו שישלב את שני הדברים האלה. בלהיות בן ובת, אני חושבת, במובן הקלאסי של כאילו הוא כזה גבר מאצ'ו
לא צריך, לא הרבה רגשות והרבה דיבורים, ואני כזה אוהבת לדבר כזה כל הזמן, כאילו יותר רגישה, כזה עדינה, משהו כזה אולי. לא מכיר שם בא.